שבת שלום ומבורך לכל צופים והצופות שלנו שרואים אותנו בכל אתר ואתר. ברכת השם עליכם, ערב שבת שירה. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת, שבת מיוחדת שיש בה את השירה והשבח לקדוש ברוך הוא. מאז יציאת מצרים פינו שפתנו לבי ושריר עלינו אל חי לשיר ולשבח על אותה הטובה, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. ויותר מאשר לזכור את יציאת מצרים, לזכור את שירת הים שנאמרה אחרי יציאת מצרים. ובאמת תקנו לנו רבותינו לומר את שירת הים בתפילה בכל יום ויום. באמת אחד הדברים המדהימים, אחד הפסוקים הנפלאים שמובאים פה בעיצומו של הלילה הדרמטי שבו מרכבות פרעה וחילו ירה בים, מופיע פסוק שמסביר בעצם את המצוקה של המצרים בתוך הים. בפרק י"ד פסוק כ"ה: ויסר את אופן מרכבותה וינהגהו בכבדות. בעצם המצרים נתקעים שם בתוך הים, בתוך הבוץ, בתוך המים שמתחילים לחסות אותם. ויסר את אופן מרכבותיו וינהגהו בכבדות. ויומר מצרים, אנוסה מפני ישראל, כי אדוני נלחם להם במצרים. שזה פסוק לא פחות ממדהים. דם, צפרדע, קינים, ארו, דבר, שכין, כל המכות. מה זה היה עד עכשיו? מה? רק עכשיו, בתוך הים, רק עכשיו נפל המצרים האסימון? ויאמר מצרים, אנוסה מפני ישראל, כי השם נלחם להם במצרים. אז מה היה עד עכשיו? מה היו עשרת המכות? מה המצרים חשבו לעצמם בכלל? את הקושייה הנפלאה הזאת, הקושייה הזאת מובאת באגדה של פסח, של הרב חרל"פ, בסוף, בשיחה לשביעי של פסח. ויש שם תירוץ נפלא. עד עכשיו, זה לא שהמצרים לא ראו את המכות. אבל עד עכשיו, בסיפור, היה אפשר להתרשם שהקדוש ברוך הוא, יש לו פרינציפים עם פרעה. הקדוש ברוך הוא אמר לפרעה, אתה תשלח את בני ישראל, ופרעה אמר לו, מי השם אשר אשמע בקולו, לא ידעתי את השם, וגם את ישראל לא אשלח, והתחילה גבושות כזאת. כשבני ישראל הם נוכח נפקד, הם ניצב בצד. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר לפרעה לשלח, פרעה אומר אני לא משלח, ואז מתחילה התגוששות. ולכאורה, היה נראה שהמאבק הוא בין הקדוש ברוך הוא לבין המצרים. ויותר מאשר שהקדוש ברוך הוא חפץ בלשחרר את עם ישראל, הוא חפץ בזה שהמצרים יעשו את רצונו. אבל, על הים, אחרי שכבר בני ישראל שוחררו, והמצרים הולכים לרדוף אחריהם, ואז הם מבינים שיד השם הויה במחנה המצרי, אז המצרים אומרים, לא אומרים, נברח מפני האלוהים הגדול, הם לא אומרים, נתקפל בפני בורא העולם, לא, הם אומרים, אנוסה מפני ישראל, כי השם נלחם להם במצרים. עכשיו אנחנו מבינים שכל מה שהיה, כל המכות האלה, לא רק הגיעו כדי שאנחנו נשמע בקול הקדוש ברוך הוא, ולא רק כדי שאנחנו נכיר את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא רצה שאנחנו נכיר אותו גם, תוך כדי ההיכרות איתו שהוא צור ישראל וגואלו. זאת הבשורה, זה נקודת החידוש, זאת נקודת החידוש שמופיעה פה, וזה מה שהתחדש למצרים על הים. עד עכשיו המצרים אמרו, אנוסה מפני השם! כי הוא גדול ונורא ומפחיד וכו' וכו' וכו'. עכשיו הסתבר להם דבר חדש. אנוסה מפני ישראל, כי השם נלחם להם במצרים. המצרים באמת הבינו את זה מאוחר מדי. אבל כל באי העולם מבינים מאז, ובייחוד בייחוד אנחנו עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא בחר להתוודע אל העולם באמצעות הצלת ישראל, באמצעות פדות ישראל וגאולתו. וזאת הבשורה.
שמי שלא מכיר בייחודיות עם ישראל, מי שלא מכיר באהבת הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, בעצם לא מכיר כמו שצריך את הקדוש ברוך הוא. אלה דברי המצרים שישארו לעולם, אנוסה מפני ישראל, כי השם נלחם להם במצרים. וזאת ההבנה שהקדוש ברוך הוא בחר להתוודע כמלך על כל העולם דרכנו, על גבינו, בצורה שבה אנחנו היינו האמצעי לכך. אשרנו, מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, מה יפה מאוד ירושתנו. כמו שכתוב שם, וחייבים אנחנו לומר לפניך שירה בכל יום תמיד, על האהבה הגדולה שהקדוש ברוך הוא משפיע עלינו, ועל זה שהוא בחר ובוחר להתוודע לכל העולם באמצעותנו. שבת שלום ומבורך.